רפלקסולוגיה היא למעשה הרמוניה של גוף ונפש. מה אתם יודעים על כפות הרגליים שלכם? כל החיים אנחנו דורכים עליהן, אבל לא באמת נותנים להן תשומת לב מספקת. אבל חשוב שתדעו, דרך כפות הרגליים שלנו אפשר להבחן ולטפל בהרבה מצבים בריאותיים, ואפשר להביא לריפוי איברים שזקוקים לכך. בתקופה כזאת, כולנו חווים ימים קשים, הגורמים לסטרס וחרדה. וטיפול רפלקסולוגיה יביא איתו רוגע נפשי ונחת גופני, ויעזור בדרכי התמודדות עם חיי היום יום. ועוד משהו חשוב שתדעו, כפות הרגליים זקוקות לחום. החום מזרים את הדם ומעביר חמצן בתאי הגוף שלנו. אז הכי חשוב, ואל תשכחו, לשים גרביים על כפות הרגליים שלכם.